מצרים. כמה... כמה מוסר יכול להיות בתשלום אחד? שוטף 60, פלוס תנקה לי את הרצפה, משהו כזה. והקטע נקרא, put the money up front. תביא את הכסף עכשיו, קודם, אחרי זה. זה כמו צ'אק ברי, one for the money, two for. באמת, הבן אדם היה הולך עם אקדח, צ'אק ברי. כל היום מגיעים לאיזה מועדון וזה, הוא היה מוציא את האקדח, הוא אומר, אוקיי, תפס לי get the money. באמת, הם נותנים לו את הכסף, שם אותו פה. שם את האקדח, ואז הוא מתחיל להופיע. שיטה טובה. זה מה שנקרא אנטי דוק לשוטף 90, לשוטף 10. כן. אז הוא אומר לי, תשאר אליי עוד שבוע, נראה מה המצב, מה אפשר לעשות. ואז תמיד הוא בפגישה קבוע, לא אפשר איזה לעשות פה כלום. אמר לי חביבי, לי זה עולה לי יותר. לא הגיע קהל, איך אני אשלם לך, וואלה, תוותר. תחייה, תביא את הכסף. תחייה, אני בגירושים. תחייה, יש מזונות בעסק. אני לא יכול יותר, אתה הרסת לי את החיים. Yeah.
ללכת. ויה, יאללה בוא כבר נגמור. ויה, תתן לי ללכת. אם לא, אני פה במור. זה טקסט שהצאתי עכשיו, כי הוא כל פעם מבין לי איזה משהו כזה, הוא אומר לי, עכשיו תמציא את הטקסט וזה.